מה קורה חברים? כאן דניאל, היום נדבר על מוצר מאוד מעניין שאולי הרבה מכם לא מכירים. זהו המסנן אוויר החכם של שיומי. בשנים האחרונות יש המון מודעות לכל הנושא הזה של זיהום אוויר. בעולם של היום אנחנו מוקפים בזיהום אוויר, אבק, מכוניות, מפעלים, סיגריות, פיח, אובך ומה לא. כל האבק והפיח הזה נכנס גם אלינו הביתה, אנחנו נושמים אותו. וכל זה שעוד לא דיברנו על אנשים עם בעיות בריאותיות, אלרגיות לאבק, אסתמה ועוד בעיות נשימה כאלו ואחרות. אז מה עושים אתם שואלים? אז לפחות לבתים או למשרדים יש פתרון די פשוט, ובזכות שיומי גם יחסית זול. בעצם מדובר במכשיר שמכיל פילטר שדרכו זורם האוויר הלא נקי. הפילטר מסנן את האוויר ומוציא לנו אוויר נקי מסונן שהרבה יותר בריא לנשום. לי יש את המי אייר פיוריפייר 2 של שיומי שאתם רואים כאן מצד שמאל. הוא אצלי כבר שנה בערך ועושה עבודה מעולה. עשיתי עליו גם סקירה באתר, הבעיה היא שכבר לא משתלם להזמין אותו מחול. אז ביררתי ופניתי ליבואן XI סטור כאן בארץ. הוא הסכים להשאיל לנו את הדור החדש לסקירה ולהשוואה מול הדור הקודם, וגם לארגן לנו דיל בלעדי, אז תציצו בתיאור של הסרטון לפרטים נוספים. הדגם בדור החדש נקרא מי אייר פיוריפייר 2S. השדרוג העיקרי מהדגם הקודם הוא מסך OLED קדמי שמכיל תצוגת LED עם סטטוס איכות האוויר, מצב הפילטר, טמפרטורה ואחוזי לחות על גבי המסך מבלי שנצטרך להסתכל בסמארטפון. מלבד זאת, אותם פונקציות חכמות, שליטה מלאה מהסמארטפון דרך אפליקציית מי הום, גם מרחוק, זה אומר שתוכלו לדעת מכל מקום מהי רמת איכות האוויר, אחוזי לחות, טמפרטורה וגם כן לקבות ולהדליק את המכשיר או לקבוע לוחות זמנים להפעלה ולכיבוי מרחוק. כמו שאפשר לראות, מדובר במכשיר לא קטן, 24 סנטימטר מרובע ו-52 סנטימטר גובה. אז אתם כן צריכים לוודא שתהיה לכם איזושהי פינה פנויה בשבילו, עדיף גם שיהיה לו קצת ספייס בצדדים כדי לא לחסום את פתחי העברור, אבל מה שכן הוא בכלל לא מכוער, יש לו מראה מאוד הייטקי כזה ומגניב, אין מי שנכנס הביתה ולא מתלהב מיד מהמכשיר הזה. כאן מהצדדים נכנס האוויר המלוכלך, ומלמעלה יש שני מעברים גדולים שמוציאים את האוויר הנקי. יש כפתור אחד ששולט על המצבים, למכשיר יש שלושה מצבים, מצב לילה שזה מצב מאוד שקט שבקושי שומעים אותו והוא לא מפריע לישון, יש מצב מותאם אישית שאתם יכולים להגדיר אותו לאיזו עוצמה שתרצו, והמצב היעיל והשימושי ביותר הוא ללא ספק המצב האוטומטי. המצב האוטומטי בעצם משתמש בחיישנים שיש לנו בתוך המכשיר ומתאים את עצמו לרמת זיהום האוויר בחדר. אם למשל אני אתחיל לטגן בבית, או יהיה קצת עשן, או אפילו ריח לא טוב, ישר תראו את המספרים מתחילים לעלות, והמכשיר אוטומטית יתחיל להגביר את העוצמה עד שרמת איכות האוויר תחזור לרמת תקינה. זה ממש טוב לבתים קטנים שאין להם הרבה חלונות ואין הרבה עברור, אז המכשיר הזה בעצם עוזר לסירקולציה טובה יותר וסופג ריחות די מהר, וזה נכון גם לעשן סיגריות, ריחות של טיגון או סתם אבק שנמצא באוויר. בדלת האחורית של המסנן יושב לב ליבו של המכשיר. זהו הפילטר העצום, כפי שניתן לראות כאן יש פילטר ממש רציני וגדול, יש לו שלוש שכבות שיתנו לכם הגנה עד 100% מחלקיקי אבק גדולים, ועד 99.99 הגנה מפני חלקיקים בגודל עד 2.5 מיקרון. לא שזה אומר לנו יותר מדי, מה שכן אתם צריכים לדעת, שזה כן מסנן באופן מורגש את האוויר. הפילטר הזה הוא לא רב פעמי, אבל הוא מחזיק למשהו כמו חצי שנה, תלוי ברמת זיהום האוויר שיש באזור שלכם. המחיר של פילטר כזה הוא באזור ה-200 שקל, לא השקעה גדולה במיוחד, תמורת אוויר נקי לחצי שנה. הדבר המדהים ביותר הוא להסתכל על הפילטר שהיה אצלי בשימוש במכשיר במשך חצי שנה בערך. אתם יכולים לראות שהמכשיר אצלי עבד מעל 4,000 שעות. תראו איך הפילטר הזה נראה, וזה עוד כלום, הכל בפנים מלא אבק. תראו איך זה נראה שזה חדש, זה פשוט לא יאומן כמה אבק המכשיר הזה סינן. וכן, זה גם מורגש, גם בתור בן אדם שאין לו איזושהי בעיה בריאותית כלשהי, אני כן מרגיש שהוא תורם לנשימה. יכול להיות שזה גם פסיכולוגי, אבל אחרי שראיתי איך נראה הפילטר אחרי חצי שנה, אני בכלל לא חושב שזה פסיכולוגי, אלא רואים שהמכשיר הזה נותן עבודה, הוא כן מסנן ברמה גבוהה מאוד את האוויר.
אז לסיכום, לדעתי מעטים האנשים שאין להם בעיות בריאותיות ואכן יחליטו לרכוש את המכשיר. אחרי הכל מדובר כאן בהשקעה לא קטנה, אזור ה-700 שקלים עבור משהו שיש לכם בעצם בחינם וזה אוויר. מצד שני, ניתן לומר את אותו הדבר על בר מים והרבה מוצרים אחרים שאנחנו משקיעים בהם מאות ואפילו אלפי שקלים בשנה. אז מנקודת המבט שלי מדובר בהשקעה טובה ומועילה, אפילו יותר לטווח הארוך, וכמובן מוצר חובה לחובב גאדג'טים כמוני. תדביקו איזה שיומי ובריאות ובכלל קניתם אותי. אסמטים, אלרגיים, רגישים לאבק, בשבילכם אין בכלל מה לדבר, לדעתי זה מוצר חובה שיתרום לכם הרבה. וזהו חברים, אני הייתי דניאל, אם יש שאלות נוספות על המכשיר אתם מוזמנים להשאיר כאן בתגובות. קישור לרכישת המכשיר בתיאור של הסרטון עם קופון הנחה בלעדי לחברי הערוץ. אז תודה רבה לחנות XI Store שהשילו לנו את המוצר לבדיקה. אתם יכולים גם למצוא אותו בכל אחד מהסניפים שלהם, תראו כאן למטה באתר. מוזמנים להצטרף גם לקבוצת הפייסבוק, גם לערוץ הטלגרם, קישורים גם כאן בתיאור של הסרטון. תעשו לייק אם אהבתם את הסרטון הזה ונתראה בסרטונים הבאים. ביי חברים.